טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק של הסודוקו, והיום נפתור את הסודוקו הזה. זה כן נראה סודוקו די קשה, יש את החוקים הרגילים, בכל שורה, טור ומשבצת צריכות להיות הספרות מ-1 עד 9 פעם אחת. יש את הווריאציה של הכלובים האלה, שמה שזה אומר, שהספרות בתוך הכלוב צריכות להשלים למספר שנמצא בראש הכלוב, כלומר פה השלימו ל-10, פה ל-16, פה ל-15. יש את הווריאציה של הפרש ושל המלך, שמה שזה אומר, אם רואים גם נניח יש לי כאן תא, אז כל אחד מהתאים שמסומנים בכחול לא יכול להיות את אותו הצבע. כלומר, כל הדברים שהם אפשר להגיע אליהם מפרש, אם אתם גרים בשחמט, אז כל התאים שפרש יכול להגיע אליהם, לא יכול להיות את הספרה. אותו דבר גם לגבי מלך. כלומר, כל 8 התאים שמקיפים את התא הספציפי. אז נתחיל. 16 יכול להיות רק 7 ו-9. עכשיו, שאלה אם האם יכול להיות 9 כאן. 9 ו-6. כי אם פה יש 9, אז פה ופה לא יכול להיות 9. אם פה יש 7, אז לא יכול להיות 7 בשני אלה. זה טיפה טריקי. אם פה יש 9, אז פה גם לא יכול להיות 9. כלומר, בכל מקרה, לא יכול להיות 9 בתא הזה. זה אומר, אותו דבר לגבי 7. זה אומר שפה יש 9 או 7, ופה יש... האמת שכחתי עוד וריאציה. נניח יש כאן 2, אז כל התאים הסמוכים, אופקית ואנכית, לא יכול להיות מספר עוקב. כלומר, כאן לא יכול להיות 1 ו-3. וזה דווקא עוזר לנו, כי אנחנו יכולים להוריד את האופציה של ה-7-8, כי הם עוקבים. זאת אומרת שבוודאות יש לנו כאן 6-9. אמרנו ש-9 כאן לא יכול להיות. זאת אומרת שפה יש לנו 9, ופה יש לנו 6. כלומר, פה יש לנו 7, ופה יש לנו 9. כלומר, פה אין לנו 9, וזהו. האמת שה9 הזה פוסל את כל אלה, וה9 הזה פוסל את זה. זאת אומרת שפה יש לנו גם 9. זאת אומרת שיש לנו 9 באחד משני אלה. וזה אומר שיש לנו 9 באחד משלושת אלה, בגלל שאם היה פה 9, זה היה חוסם את שני אלה. אז בואו נראה, 7 חוסם את שני אלה, זה אומר שלנו גם 7. עכשיו, ה-6 נמצא איפשהו פה. אם הוא היה פה, זה היה חוסם את זה, ואם זה היה פה, זה גם היה חוסם את זה. זאת אומרת ש6 גם לא נמצא פה. כי הוא חוסם את זה, וגם ה6 הזה יחסום את זה. זאת אומרת שפה יש לנו 2 ו-8. שזה דווקא אחלה. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, בואו נדבר על ה8 הזה. אם נניח ה8 היה פה, הוא לא יכול להיות בכל אלה. בכללי לא יכול להיות ליד 7. אבל, האמת שבואו נראה את זה. הוא לא יכול להיות ליד 7, הוא לא יכול להיות ליד 9, זה אומר שהוא גם לא יכול להיות פה. הוא לא פה. זה אומר ש8 חייב להיות לנו פה. סבבה. עכשיו בואו נראה לגבי 2. די מעניין. אם הוא היה פה, זה 2 באחד משני אלה. אם הוא היה פה, זה היה רק פה. בואו נראה לגבי פה. הוא יהיה באחד בשלושת אלה 8. 7 היה לנו באחד משני אלה.
טוב, בואו נראה איך אפשר להמשיך מכאן. כי בכל מקרה לא יהיה כאן 2. 1 יכול להיות פה. 3 גם יכול להיות פה. ו4 יכול להיות פה. כל השאר לא יכול להיות. כי 5 ליד 6 לא יכול להיות. 6 פה, 7, 8, 9. או שיש לנו כאן 1, 3, 4. בואו נראה לגבי השתיים הזה, אז אמרנו שזה באחד משלושת אלה. ובמקרה ששתיים נמצא פה, פה יהיה חייב להיות לנו 4, כי לא יכול להיות 1, 3. נניח יש לנו כאן 2, פה 4. כלומר פה יהיה לנו 3, כי אז פה יהיה 2. אז 3 לא יכול להיות ליד 2, זאת אומרת שפה יהיה 3. אז פה לא יכול להיות גם 1. זה אומר ש1 יהיה איפשהו כאן עם ה-6. זה אומר שנשארנו כאן עם 5. זה אומר ש1 צריך להיות לנו פה. אז 5 פה. נראה שזה עובד האמת. נניח פה היה לנו 2. נניח נסמן 2. יש לנו 8 ואז פה 2. האמת שאם נשים פה 2 זה לא כזה יעזור לנו. אחד לא יכול להיות פה. אם אחד יהיה פה, אז פה יהיה 3. רגע, לא עובד ככה. 4 לא יכול להיות פה. נכון? כי אם 4 לא יהיה פה, אז יהיה כאן 1 או 3, ואז זה אומר ש2 לא בכל אלה. והוא חייב להיות באחד מאלה. זה אומר שפה אין 4. יש פה 1. 2 אמרנו שיכול להיות פה. 3 אני לא בטוח. נראה שכן. חמש, 6, 7, 8, 9 לא יכול להיות. זאת אומרת שיש לנו כאן 1, 2 או 3. עכשיו בואו נבדוק את האופציה של ה3. אם יש פה 3, פה יש 1 או 4. ו2 בוודאות פה. זאת אומרת שלא יכול להיות כאן 1, חייב להיות כאן 4. אז יש כאן 4. ואז נשאר לנו 1 ו3. 3 לא יכול להיות פה. 4 גם, כאילו אמרנו 3 פה. אוקיי, סבבה. אז 2 לא פה, כי זה ליד 3, זה אומר ש2 יהיה פה. זה אומר ש6 פה. ואז אין מקום ל5. נכון? אם פה יש 3, אז ה2 צריך להיות איפשהו פה. אם ה2 איפשהו פה, פה לא יכול להיות 3 ו1, כי אז זה ליד 2 לא יכול להיות, זה אומר שיש פה 4. ואז אם יש פה 4, אז 5 לא יכול להיות ליד 4, זה אומר ש5 נמצא פה. אבל 1, לא, 2 לא יכול להיות ליד 3, כי יש לנו 3 פה, זה אומר שה2 לא פה, 2 פה. זה אומר שיש לנו פה 6. זה אומר שה6 ליד ה5 וזה לא טוב. זה אומר שפה אין לנו 3. יש לנו 1 או 2.
עכשיו בואו נראה את האופציה של 1. אם יש לנו פה 1, אז עוד פעם לא יכול להיות כאן 3, יש כאן 4. עכשיו 2 לא יכול להיות פה, זה אומר ש2 פה. ואז אותו דבר עם ה-5, יהיה 5 ו-6 פה. זה אומר שפה גם אין 1. זה אומר שחייב להיות פה 2. סבבה. זה אומר שפה יש לנו 8, ופה יש לנו 2. באמת טיפה קשוח, אבל זה באמת אחלה ריזנינג ל-2 האלה שם. בוא נראה, 8 הזה חוסם לנו את הכל חוץ מזה. 9 לא יכול להיות עד 8, זה אומר ש9 פה. איך 9 יכול לעזור לנו עוד? לא נראה לי כרגע. עכשיו בוא נסתכל עוד פעם בבוקס הזה. עכשיו 3 לא יכול להיות פה, 3 לא יכול להיות פה. הוא אומר ש3 בשלושת אלה, איפשהו. עכשיו איפה 1? גם לא פה וגם לא פה, זה אומר ש1 גם בשלושת אלה. פה אין 1, 2 פה, 3 לא יכול להיות, 4. אם יהיה פה 4. דווקא עובד. נבדוק את זה. 5. אם 5 יכול להיות פה, גם נראה לי. 6, 7, 8, 9. אז בואו נראה נניח. אפשר באמת לפרום פה, נראה מה יכול להיות. נניח יש לנו פה 3, אז 4 לא באלה. זאת אומרת ש4 יהיה לנו פה. אם 4 יהיה לנו פה, ופה יש לנו 3, זאת אומרת שפה יש לנו 1. זאת אומרת שפה יש לנו 6. זאת אומרת שיש לנו 5 פה. זה בעיה. זאת אומרת שפה לא יכול להיות לנו 4. כי אז גם 5 וגם 3 יהיו חייבים להיות פה. אז אין לנו כאן 4. אם יהיה לנו 3, אז 4 כן יהיה פה. ואז פה יהיה לנו 1. פה. זאת אומרת לנו כאן 3, כאן 4, כאן 1, כאן 6, כאן 5. וזה עובד. אם יש לנו כאן 1, אז מה זה אומר לנו? זאת אומרת שפה יש לנו 3 או 6. נניח יש כאן... כזה עוזר. נניח פה נבחר לנו כאן 4. אם יש כאן 4, אז 5 ו-5 לא יכול להיות פה. יש לנו גם את 3, איפשהו זה אומר ש3 פה. זה אומר ש6 פה, זה אומר ש5 פה. לדעתי אז בכל המקרים 5 נמצא פה. בוא נניח דוגמה 5 נמצא פה. אם 5 פה, זה אומר ש4 לא פה. אם 4 לא פה, זה אומר ש4 איפשהו פה, זה אומר שפה יש לנו 1 בוודאות. אם יש פה 5. אז פה יש לנו 1. כלומר 6 חייב להיות לנו פה. 3 פה ו4 פה. וזה עובד. האמת שזה די קשוח. בוא נראה, יש לנו 2 איפשהו פה. אז פה לדעתי יש רק 4 או 5. 1 לא יכול להיות, 3 לא יכול להיות. 6 לא יכול להיות. 7, 8, 9. אז כן, יש לנו כאן רק 4 או 5. סבבה. עכשיו בוא נניח שיש פה 4, פה יש לנו, זאת אומרת שכאילו גילינו שיש דרך לשניהם. אז פה 4 או 5, פה 3 או 1. אז אם נניח פה יש 4, פה יש 1, אם פה יש 5,
לא בטוח. בוא נראה 4, 1. אם יכול להיות 5, 1. 5, 1. 4, 3, 6. עובד. בוא נראה 7, לא פה, אבל 7 לא יכול להיות ליד 8, זה אומר ש7 גם לא יכול להיות פה, זה אומר ש7 פה. אוקיי, סבבה, בוא נראה את הפרסומת. לא יודע מה זה היה הפרסומת הזאת. פה יש לנו 2 אז. זה אומר ש7 איפשהו פה. באמת בוא נתעסק עכשיו באזור הזה. 5 לא פה. זאת אומרת שפה יש לנו 4 או 5. תחשבו מה שיהיה פה, לא יכול להיות פה. זאת אומרת שפה חייב להיות לנו 4 או 5. אוקיי. האם פה יכול להיות... לא יודע, מה יכול להיות כאן? בוא נראה לגבי 1 ו-3. אוקיי, לגבי 1 ו-3, בגלל שפה יש את 4 ו-5, זה אומר ש1 ו-3 לא יכולים להיות פה, זה אומר שפה יש לנו גם 1 ו-3. זה אומר... מה אתה עוד אומר לנו? לא בטוח. האם פה יכול להיות לנו 5? אם פה יהיה 5, זאת אומרת, פה יש לנו 4, פה יש לנו 1, פה יש לנו 6, ואז פה יש לנו 3 שזה ליד 2, אז לא יכול להיות. בוא נראה עוד פעם, 5, 4, 1, 6, כי 6 לא יכול להיות כאן ליד 5, ו3 לא יכול להיות ליד 2. סבבה, אז לא יכול להיות 5 כאן. פה אני מניח שמאותה סיבה גם לא יכול להיות 5. בוא נראה 5, 4, 1, 3, 6. שזה עובד. בואו נראה 5, 4, 1. כלומר, 3, 6. טוב, עובד. נחמד. פה יש לנו גם 5. יכול להיות. יש לנו פה 1, פה 3, פה 4, פה 6, פה 5. האמת שזה די קשה. בואו נראה לגבי 8. 8 לא יכול להיות פה, הוא לא יכול להיות ליד זה, הוא גם לא יכול להיות פה, זה אומר ש8 באחד משני אלה. אבל הוא לא יכול להיות בין 7, יש כאן 2 7, זה אומר שפה אין לנו 8, וזה אומר שפה יש לנו 8. זה אומר שפה יש לנו 7.
מה שזה אומר לנו, ששבע לא פה, לא פה, זאת אומרת ששבע באחד משני אלה. בואו נראה לגבי 8. 8 איפשהו פה. 2 יש לנו איפשהו פה. כי עכשיו 9 לא יכול לתת 8, זה אומר שפה יש לנו 9. כלומר 9 יש לנו איפשהו פה. נניח פה יש 9, כלומר פה יש לנו 8, אז יכול להיות 7 איפשהו פה, או שפה יש לנו 9, ואז פה יש לנו 8. אוקיי, אז עכשיו יש לנו פה 7 איפשהו, יש לנו את ה7 הזה, זה אומר שיש לנו 7 פה. כלומר, ה7 הזה וה7 הזה, זה אומר שיש לנו פה איפשהו 7. כלומר, ה7 הזה וה7 הזה וה7 הזה, כי הרי לא יכול להיות פה 7, כי אז יפסול את שני אלה. לא יכול להיות פה 7, כי אז יפסול את שני אלה. זה אומר שפה לא יכול להיות 7, בגלל ה7 הזה, זה אומר שפה אין לנו 7, יש לנו 7. זה אומר שפה יש לנו 7, זה אומר שפה יש לנו 7. אז מה שזה אומר, זה יש לנו 7 פה. זה אומר שיש לנו 7 פה. סבבה. עכשיו בואו נראה אולי ה8 יעזור לנו. יש לנו 8 איפשהו פה, לא יכול להיות ליד 7, זה אומר שפה יש לנו 8. עכשיו בואו נראה. יש לנו 8 איפשהו פה. ו8 לא יכול להיות ליד 7, זה אומר ש8 נמצא פה. וזה אומר לנו ש8 נמצא פה. זה אומר ש8 נמצא פה, ואז 8 נמצא... 8 לא יכול להיות כאן בגלל זה, זה אומר שפה יש לנו 8. אוקיי. עכשיו בואו נראה, 2 איפשהו פה. עכשיו. בואו נראה לגבי ה9. 9 איפשהו פה, אבל לא יכול להיות ליד 8, זה אומר שפה יש לנו 9. כלומר, יש לנו 9 באחד משני אלה. כלומר, פה אין לנו 9, פה יש לנו 9. מה שזה אומר ש9 נמצא לנו פה. כי הוא לא נמצא פה, לא נמצא פה, לא נמצא שני אלה, זה אומר שפה יש לנו 9. זה אומר ש9 פה. מה עוד אפשר להסיק? בואו נראה, 6, לא פה, לא פה ולא פה, כי זה לא ליד 7. זה אומר ש6 איפשהו פה. זה אומר ש6 לא פה, זה אומר ש6 נמצא לנו פה. אז 6 פה. אוקיי, זה דווקא עוזר. כי עכשיו 5 לא פה, זה אומר ש5 באחד משני אלה. באמת שאפשר עכשיו להתעסק רק עם ה6. 6 לא פה ו6 לא פה, 6 לא יכול להיות ליד 7, זה אומר שפה יש לנו 6. עכשיו בואו נראה, 6 גם לא פה ו6 לא פה, זה אומר ש6 באחד משני אלה. מה זה אומר? זה אומר ש6 נמצא לנו פה. אז זה אומר ש6 נמצא לנו פה. ואז 6 נמצא לנו אחד משני אלה. מה זה אומר לנו? לא כזה הרבה, זה אומר שהוא פה או פה. אבל הוא לא יכול להיות ליד 7. זה אומר, כן, זה אומר שהוא נמצא לנו פה.
אם זה נכון, בוא נבדוק עוד פעם. פה הוא לא, ופה הוא לא יכול להיות, ופה הוא לא נמצא בגלל זה, זה אומר שפה הוא נמצא. סבבה, זה אומר שהוא נמצא למעלה, זה אומר ששש האחרון נמצא פה. סבבה, עכשיו בואי נתעסק עם 5. 5 לא פה, 5 לא פה, זה אומר ש5 איפשהו פה. 5 לא איפשהו כאן ליד 6, זה אומר ש5 איפשהו פה. כלומר, אם 5 לא פה ו5 לא פה, אז 5 איפשהו פה. מה שזה אומר ש5 איפשהו פה למעלה. בואו נראה מה אפשר להגיד מזה. אפשר באמת לחזור לבוקס הזה, לבדוק עכשיו את האפשרויות. בואו נראה 3, 5. 3, 5, 1, 4. עובד. למרות, אם פה יהיה 3, אז פה יהיה 5. זה אומר שפה צריך להיות 5. ואז 3, 5, 1, 4. נכון, 4 לא יכול להיות פה. לדעתי לא. אם פה יהיה 4, אז פה יש 1, ואז פה 3, אז פה 5. אז יכול להיות כאן 4. אז לא יכול להיות כאן 4. טוב, אז אולי כן יכול להיות כאן 4, אז נשאיר את זה ככה בינתיים. טוב, איך אפשר להמשיך עכשיו? בוא נראה, 5 לא פה ו5 לא פה. בגלל ה-6, זאת אומרת שפה יש לנו 5. זאת אומרת שפה יש לנו 5, ואז פה יש לנו 5, ואז פה יש לנו 5, ואז פה, ואז פה, ואז פה יש לנו 5, ואז פה יש לנו 5, ואז פה יש לנו 5. סבבה, זה נגמר האמת די מהר. עכשיו בוא נראה את ה-4. 4 עכשיו לא ליד 5, זה אומר ש4 כן פה. זה יפה. זה אומר שפה יש לנו 1, כי לא יכול להיות 3 ליד 4, זה אומר שפה יש לנו 3. אז פה 1. כלומר, פה 1. עכשיו בואו נתעסק עם 4. 4 יהיה לנו הכי קל. 4 פה. אז 4 לא ליד 5, זה אומר ש4 איפשהו פה. כלומר, 4 נמצא פה. ואז 2 יש לנו פה. בואו נראה, 4 חסר לנו עכשיו גם פה. וחסר לנו גם פה. וחסר לנו פה. חסר פה. וחסר פה. וחסר לנו פה. עכשיו בואו נראה 3. 3 כאן איפשהו עם 2. זאת אומרת שכאן יש לנו 1. לא יכול להיות כאן ליד 4. אז בואו נראה, 1 נמצא גם פה. 1 נמצא גם פה. וגם פה. וגם פה. וגם פה. עכשיו בואו נשלים עם... בואו נראה 3, 2, או מה שיצא ראשון. בואו נראה את ה-2 הזה האמת. יש לנו 2 פה, ואז 2 פה, פה יש לנו 3 אז. ואז 2 חסר לנו פה, פה יש לנו 3. פה אין לנו גם 3. אז פה גם 3, פה 2. פה גם 2, פה 3, פה 3, פה 3, פה 3. Roger that. I'll take care of it. קצת פחות קצת פחות. אוקיי. אז קצת פחות מחצי שעה. באמת שדווקא סודוקו יפה. וזהו. זה הסודוקו, זה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא.